מבינה את זה. אתם התחלתם להוריד עם מנועים, ובואו תחזרו לצפר. בואי נספר. אתם התחלתם להוריד לי 2 מנועים. זה ממש לא יפה, אתם כבר אפילו לא מתחילים להירשם לי לערוץ. אני מבקשת שתרשמו. זה לא בקשה גם כזאת גדולה. רגע בקשת סאבסקרייב ולייק. וזהו, לא כזה מסובך. וואי זה דבר ככה. זה יותר ככה. מה אתם אומרים? ככה? או ככה? מה יותר עדיף? 1, 2. אני מתכוונת על זה ממש. למרות שזה נראה הרבה יותר יפה, או שזה דווקא. אבל ממש. 1, 2 או 3. לא יודע שיפה 3. סליחה על הרעש של המכוניות. מה אתה אומר על ז'קט? יפה? ז'קט כאילו. ז'קט ג'ינס. טורים על הפיינל לוק. אז חברים, אני אמשיך לעדכן אתכם. נתראה בוולוג הבא. ביי!